אוקיי, והוא פה עכשיו אתם שומעים. אז בואו ננסה להגיע ל-200 לייקים ו-20 סרטונים חדשים. וכמו שאתם רואים, עכשיו אני צריך שאני אקנה את זה, בגלל שזה אומר לי שזה יהיה עוד יותר גבוה. אני צריך להשיג את כל הדברים האלה, נגיד עכשיו ירוק, תכלת, כחול, סגול, ורוד, לבן. הלבן זה הכי טוב בעולם. אז כל מה שאנחנו צריכים שיהיה לנו גדול כמו שלו. אתם רואים? זה מתגלגל מהר. גם אנחנו צריכים שזה יתגלגל מהר. הופה, קניתי? כן! קניתי, עכשיו זה נגיד זה עולה 100. ואז עכשיו אני צריך לשדרג את זה, עכשיו זה עושה מהר. ייי. עכשיו אני מקבל כל כך מלא אומייגה לכם. תראה ממש כאן. הופה. אני יכול גם את זה? מה? באמת לא רציני אותי. כמו איזה מגניב זה יהיה אחי. אם אני אהיה כמוהו ככה, זה יהיה ממש מגניב. אחי, למה אתה לא משדרג את הזה שלך? אתה מחכה סתם משהו. אתה רוצה שיעקפו אותך? היי חבר. כנראה אתה לוחץ איפה שאתה. טוב, לא משנה. אתה כאן, אני יודע, נכון? אתה בתחילת. אני לא משקר, אתה בתחילת. אז למה יש לך את הראשון? אומייגאד. אומייגאד. סופר דופר מהר. אחי, זה עושה יותר מהר מכולם. אחי, זה עושה לך יותר מהר מדי, אחי, זה עושה לך אין סוף. אחי, תראו כמה לי זה עושה. כמעט 1924. אומייגאד. זה ממש מלא. אחי, כל כאילו 2 דקות אנחנו נהיים מהירים. אחי, מה כל 2 דקות על הסרטון הזה? ואנחנו מהירים כמו סופרמן. סליחה, כמו פלאש. כן, לא משנה, כמו פלאש. אני כמו פלאש. כדי לבד תגובות, אני מהיר בשפלאש. אומייגאד, תראו את שלו. אחי, שלך זה סופר דופר מהר. תראו, זה לא יורד. תראו את שלי אבל. זה כמעט הופך לסופר דופר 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 מהירי. אני רוצה להפוך את כל זה למהיר. שאם אתה רוצה את הפרק שני הזה. תגיע כבר. אומייגאד, זה יותר. מה עם זה? תראה אותך. איזה מסיים את החטא עבד. אומייגאד, תראו כמה זה תמיד. אחי, למה אתה לא עושה את הצהוב שלך? 1000. יש לי גם את הצהוב. אומייגאד. אומייגאד, אחי, איזה מגניב. אני עומד להיות מגניב איתי בבלושי. אני צריך 1, 2, 3, 4, 5. צריך להגיע מהתחילת עד האדום. רואים? זה עושה לי במהירות, זה עושה לי סופר דופר בסופרמן. זהו אחי, סיימתי, אני פלאש. תראו את האדום, הוא לא מפסיק להתגלגל. עוד פעם. תראו את האדום. וואו, האדום הוא פלאש. האדום לא מוותר, הוא עושה פלאש. אם יהיה לי יותר כסף מזה, אני אוכל לשדרג את זה יותר מדי. אבל לא משנה אחי. עדיף לשדרג את ה... טוב. יותר מדי טוב, לא משנה. רגע, זה טיפה. הופה אחי. תראו את הכתום. אחי, תראו את האדום. תראו את האדום, רק את האדום אחי, זה ממש יהיה בגדול. אומייגאד אחי, הכתום הולך להיות סופר דופר מהר. נכון חברים? אומייגאד. סופר דופר מהר. אופ.
ראית, זה עובד להיות מהר סופר דופר. ואנחנו צריכים להגיע למקום הראשון. כמו שאתם רואים, יש לי אחד כפול. מה, אתה כאילו רציני איתי? אומייגאד אחי, אומייגאד. אחי, איך אתה ראשון במשחק הזה ויש לך 16? רגע אחי, איך קוראים לו? טוב, אף אחד לא יודע. לא משנה כי איך משדרגים. טוב. אומייגאד אחי, זה אומר להיות פלאש. אני אומר שזה עומד להיות פלאש. פלאש הוא הכי מהיר. אומייגאד אחי, תורות שלו. אומייגאד. אחי, הראש קקיבר. מכירים את הסיפוי הזה? קקיבר? אומייגאד אחי. עכשיו הצהוב ממש מהר בשבילי. ועכשיו יהיה לי את הירוק. אומייגאד אחי, זה סופר דופר יפה. תראו אותי. אומייגאד. אני ממש מתרגש שאני ככה. אני משדרג את זה ועוד למה אני לא יודע. אבל תראו, זה סופר דופר פלאש. אני רוצה לסדרג את כל זמן, את כל אחד ל10 כפול. אוקיי, עכשיו אתה עושה 10 כפול. מתי זה יהיה על מקס, אחי? לא יודע. אף אחד לא יודע מתי זה על מקס. אומייגאד, תראו את הכתוב. אם אתם לא רואים את זה טוב, תגידו בקורות. תראו את הכתוב, אחי. הוא עובר כל שניה בום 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 מהר. חסר לנו כאן אחד אחרונה. חסר לנו 1 האדום, 2 הכתום, 3 הצהוב ו4 הירוק. אנחנו כל זמן ננסה להגיע מ5 עד 10 טון. אז אם אתם רוצים פרק שני על זה, תגידו בתגובות. הופה, אני שדרג קצת. עכשיו תראו את זה. אחי, זה סופר דופר יפה. אבל זה סופר דופר יפה. אחי, שהכל יהיה על מקס. מקס מזל. רגע, אחי, זה על מקס מזל. אחי, התחילת זה עולה רק 1,000,000. כי רציני איתי. כולה עולה 1,000,000. אחי, אני אשיג את זה. לא יודע, אף אחד לא יודע. אומייגאד, אחי, תראו את זה. איזה מגניב זה. אני רוצה לשדרג עוד פעם את הכתום. בוא נראה אם זה יבוא לי אם אני אשדרג. אחי, עכשיו זה סופר דופר יפה. תראו את זה. מה זה? זה ישדרג יותר כאילו את הכוח שלנו? או שכאילו יש לי כסף? מה זה? שדרגתי את המטבעות כאילו? אני לא יודע, תגידו בתגובות. את מה שדרגתי, ומה לא יודעת. אומייגאד אחי, זה מהר. סופר דופר מהר. אחי, אם אני לא אפסיק לשדרג את זה, זה כבר... הנה אחי, כתוב לי כאן. זה רק 100 לבל. אני יכול להפסיק לשדרג. רק 100? זה יעבוד. זה די גרוע לעבור ל100. תעשו על 1,000 משהו. אומייגאד. נעבר לי בגי. אנחנו כבר ב1,000,000, אבל אני לא רוצה לקנות די מתחילת. אני רוצה שכבר יהיה לי יפה. בד. יופי.
חיים לקנות את זה? לא יודע, תגיד בתגובות. זה לבל 5 אחי. זה עולה 14,000. נעשה את זה על מקס. אומייגאד אחי, 67, אבל אל תגיד על זה בתגובות. אני מעיף אותך 6-7. למה זה קל לעבור ככה 1 מיליון. אתם יודעים מה, אני אקנה את זה, מה אתם יודעים מה? טוב, אני אקנה את זה, אתם יודעים מה, אני אקנה. אומייגאד אחי, סיימנו את הסרטון. נראה כמה. 1, 2, 3, 4, 5. אם אתם רוצים איזה פרק שני האחרונה, פרק שני שלנו, אז אמרתי לכם לעשות עד ההתחלה 200 לייקים ו20 סאבים חדשים, אז ביי, כי הגענו כאן ל5 מיליון. רגע, עד שאנחנו מסיימים את המשחק, בואו נראה כמה יש. אומייגאד.